Ja, mach halt alles. Okay. חם כמו קרק על כפית, ביצ'ז חושבות וברד פיט, חותם את השם על מפית, סוויזה בזונה פרש כמו וויד בשקית, ביצ'ז אומרות הוא לג'יט, את הספליף אני מצית, רץ על הביטים עם צ'יטים וכל המשחק הזה גליצ'ים. תגידי את השם שלי, תגידי את השם שלי, תגידי את השם שלי, תגידי את השם שלי, רגע, תגידי את, תגידי את, אמרתי לה תגידי את השם ואל תפסיקי, מביא גם בביצ'ז על פיקסי, נכנס לבניין אני טיפסי. מה אתה שותה? וויסקי, משהו מריח פה פישי, סטינקי זה בטח הוויד שלי, אולימפי מערבב את הלין עם הגרינטי. יבינתי תגיד לי, למה אתה כל כך סליזי? סוויסה באולטימטיבי, היא רוצה את הפיקי, אמרתי תפסיקי, תמתיני תשתי ותשתיני, אני והיא רגע אינטימי, תרימי תרימי, תורידי תרימי תרימי תרימי, תרימי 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 תרימי. גורם לה להגיד את השם שלי מולטיפול טיימס, מולטיפול טיימס. אמרה לה שכיף איתו, ויבה למהיקו, ויבה למהיקו, מצאתי לטינה, קראתי לטינה, הבאתי נתינה, הישר מראש פינה, ואז היא השמינה, ברחתי לסימה, יש לי משימה, שוטי מפימה, בפורטו חלימה, תשאל אותי איפה אני בקדימה, גלגל גרס מאימא, צמצמתי את הקליקה, תרבות של אפריקה, באתי כבשתי, ניגפתי כמו פיטה, אני לא אוכל לחם כי יש בזה חיטה, הופה זכיתה, תודה שזיהית, זה מהו, אני רץ על הליקם, רץ על הליקם, תגידי את השם שלי, תגידי את השם שלי, תגידי את השם שלי, תגידי את השם שלי, מה לה שכיף איתו, ויבה למהיקו, הוא יתר את, תגידי את השם שלי, סוויסה. בגיל אחד הייתי לבד, בגיל שתיים עישנתי טיים, בגיל שלוש קניתי מזדה שלוש, בגיל ארבע הייתי בטבע, בגיל חמש הייתי בן אדם טיפש, בגיל שש אמרתי נתחדש, קניתי מזדה שש, בגיל שבע הכניסו אותי לטבע, בגיל שמוני אף אחד לא היה כמוני, בגיל תשע זה סוף הפשע, תגידי למות, תגידי לרצוח, אבל אותך אני לא יכול לשכוח, אם את אוהבת אותי אז הלב שלי שלך, אם את לא אוהבת אותי אז תלכי כוס אמא שלך, שים ג'ל בפוני ותהיה איתי קשר טלפוני, אתה רוצה את המספר שלי 881 ואין שמה אף אחד.